שלום וברכה, שהקדוש ברוך הוא ישמור אתכם, ייתן לכם ברכה והצלחה, בריאות, פרנסה טובה בעזרת השם, שיהיה לכם כל טוב. רבותיי, עכשיו אנחנו בעזרת השם מתכוננים למתן תורה, בעזרת השם, ואני היום רוצה קצת לשאול שאלה קטנה. מה הרושם שישאר בנו פסח לאחר פסח? עכשיו אנחנו אחרי פסח. מה הרושם שישאר לנו? אז אחד יגיד לי, הרושם של פסח זה עכשיו אני אוכל לחם. אז זהו, גמרנו עם המצה. אז אני אגיד לו, אני אשאל אותו, מה הפסח זה רק אכילה? פסח זה לא אכילה. הפסח זה משהו ללמוד מפסח. נכון, חג הפסח זה החג היחידי שמדברים עליו על אכילה. אכילת מצה, מרור, קורבן פסח, המצות אומרים יאכלו. ופסח זה, כל העניין שפסח זה אכילה, אבל למה? יש לימוד מחג הפסח. מה לימוד? מה הרושם שמשאיר בנו חג הפסח? רבותיי, היום יש הרבה אנשים שיגידו לי, פסח היה טוב, היינו בבית מלון, ביוון, או באיטליה, באמריקה, במיימי, במרוקו, אגדיר, מרקש, היה שמה אוכל בשפע, בסדר. האם פסח זה רק האוכל? פסח זה מה הלימוד? רבותיי, אדם שמתחתן, מה הרושם שעושה בו, שעושה בהם החתונה לאחר החתונה. אז אם החתונה כל עבר ממש על הצד הכי טוב, אז הרושם שיעשה בו אחר החתונה, ברוך השם, הכל היה הלך חלק, התזמורת, הלהקה, האוכל, האולם, אנשים באו, חתונה עברה טוב, היו רבנים, היו אנשים, הייתה משפחה, ברוך השם, הכל היה בסדר. אז הרושם לאחר החתונה היא, ברוך השם, קיבלנו גם מתנות, כסף, ברוך השם, השבע ברכות, הכל. אז ברוך השם, החיים שלהם מתחילים טוב, ברוך השם. אבל אם השם ישמור, כמו שאומרים בערבית, פסרה, הכל לא היה בסדר, גם תזמורת לא הייתה בסדר, גם האולם, האוכל היה, לא היה טעים, גם אנשים לא באו, אלה שסמכו עליהם לבואו לשמח אותם לא באו, וגם ריב בין המשפחה, ואז אחר כך, וגם מתנות לא קיבלו, השם ישמור, אז ודאי, הרושם שיהיה אחרי החתונה בזוג, לא יהיה רושם טוב, עכשיו רבותיי פסח, מה, האם חג הפסח היה, מה הרושם שישאיר בנו חג הפסח? עכשיו הנה, האם רק האוכל, האיש גם, יש עניין רוחני בפסח. החגים שנתן לנו הקדוש ברוך הוא, יש בהם גשמיות, אבל הם עצמם, הם רוחניים. פורים, זה לזכור, פורים הגוף שבע, משתה, שותים וכו', אבל הצד הרוחני, תודה רבה לקדוש ברוך הוא שהצלת אותנו מידיהם של המן הרשע. חנוכה, וואו, אוכלים סופגניות ועושים הלל, יש הצד הגשמי של סופגניות, אבל רוחני, להודות, להלל, תודה רבה לקדוש ברוך הוא שהצלת אותנו, שלא התבוללנו, לא הייתה התבוללות עם היוונים, תודה רבה לקדוש ברוך הוא, תודה רבה. כל פעם שאני הולך לפסח ליוון, ואני רואה איך שהיוונים משרתים אותנו בבית מלון, ואיך מכבדים אותנו, ומסתכלים עלינו, איך אנחנו רוקדים, מדברים על ההגדה. אני אומר, ריבון של עולם, אם אלה היו בזמן היוונים, אנטיוכוס הרשע, היו הורגים אותנו. כי היוונים לא נתנו לנו לשמוע על תורה ומצוות, ואלה עוזרים לנו לעשות, ללמוד תורה ומצוות, פלא פלאים, זה איך עם ישראל חי, איך בינה הפוכו, מה שרצו לעשות לנו, מה שרצה לעשות לנו, המן קרא לו, מה שהיוונים רצו לעשות לנו, הם עכשיו עוזרים לנו
לקיים תורה מצוות. מה שמצרים רצו לעשות לנו, הכל נהפך עליהם. כל מי שנוגע בעם ישראל, ואיש ונהפוכו. ונהפוכו, רבותיי. חג פסח, זה לא רק חג של אכילה ושתייה ולינה. חג הפסח זה, זה העניין של, בעזרת השם, נמשיך עלינו את השמחה שהייתה לנו בחג. הרוחניות שהייתה לנו בחג. כי הגשמיות לא משאיר רושם באדם. הגשמיות, אדם אומרים עליו בפרק אבות, אדם טיפס רוחה רימה ותולע. התולעים אוכלים את הגוף שלו אחר 120 שנה. זה לא האוכל שנשאר באדם, זה הרוחניות. הרוחניות, המצא שלא לאכול חמץ, להתגבר על המידות רעות. זה הרוחניות של החג, ההכנה למתן תורה. זה הרושם שנשאר באדם. הרושם ש... הנה, היו אנשים שבעוונות הרבים היו בבית מלון, ומסכנים לא אכלו טוב, ממש עברו, אבל מה אמרו לי? רבי דוד, ברוך השם, עשינו את הגדה, לא היה אוכל טוב, טוב, היה קצת צרוע, אבל היו מצות, טוב, מצות היו בסדר, אבל עברנו את החג בתורה. אמרתי, כל הכבוד. אמרתי להם, על מצות מרורים ולאכלו. לפעמים, האדם צריך להתרגל, יש מצות זה מצוות. ותמיד לקיים מצוות יש מרור, יש תמיד, יש צער. אז מה יש? מה הבעיה? אז יש צער. רבותיי, העיקר הוא, החג זה ללמוד לקחים, מוסר. מה לקחת מהחג? ואם לקחת מהחג את המוסר של החג, אם אתה באמת אוהב את הקדוש ברוך הוא ואתה מספר רק על הקדוש ברוך הוא, מה אכפת לך מהאוכל? העיקר הוא זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ייתן מה שאני רוצה. ואם לא ייתן לך, אז מה? לא ייתן לי, יש לי אמונה בקדוש ברוך הוא. אז זכיתי לאמונה. רבותיי, העיקר הוא הלקחים של פסח, זה שכדי שהאדם יצא, שהאדם יוציא מעצמו את המצריות שיש בליבו, את היצר המעל, זה הפסח. שהקדוש ברוך הוא ישמור אתכם, ייתן לכם ברכה והצלחה, זכות אבותיי תגן בעדכם, אמן יהי רצון.